כולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא של חיפוש עצמי, ואני רוצה לדבר על היבט מסוים בנושא של החיפוש אחר האושר. לפעמים כשאדם, כל אדם רוצה להיות מאושר, ולפעמים כשאדם מתבונן סביבו על הנושא של האושר, הוא מגיע למצב כזה שבו נדמה לו שהאושר שלו רחוק ממנו כרחוק מזרח ומערב. בן אדם עושה רשימה של כל הדברים שהוא רוצה ורואה כמה רחוקים ממנו, או יותר נכון, בן אדם עושה רשימה של כל הדברים שהוא חושב שאם הם יהיו לו אז הוא יהיה מאושר, ובן אדם רואה כמה שהדברים האלה רחוקים ממנו, ואז נדמה לאדם שהאושר שלו רחוק ממנו כרחוק מזרח המערב. כמו שמערב ומזרח רחוקים, ככה נדמה לו שהאושר שלו רחוק ממנו, והדבר הזה בעצם יוצר סוג של ייאוש, כי האדם שרואה שהאושר שלו כל כך רחוק ממנו, הוא מתייאש. זה ייאוש אובדן רציני. מה אני יכול לעשות? איך אני יכול להיות מאושר? האושר שלי רחוק ממני כרחוק מזרח ומערב. ומה שבעצם אני רוצה להגיד, זה להסביר לאדם שלפעמים, למרות שנדמה לו שהאושר שלו ממש רחוק ממנו, אף על פי כן לפעמים יכול להיות שהוא ממש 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 קרוב לאושר שלו. והדבר דומה לעז שנמצאת עם העדר, ומסיבה כזו או אחרת היא עזבה את העדר והלכה לאיבוד, הלכה לטייל, ראתה איזה משהו, והלכה לטייל. עכשיו היא הלכה לטייל, עזבה את העדר, ועכשיו היא מרגישה שהיא מאוד לבד, והיא הולכת והולכת והולכת והולכת, ואז פתאום היא מאבדת את העדר, והיא לא מוצאת מים, והיא צמאה, והיא רעבה. ולפעמים, או יותר נכון, בוא נביא את הדוגמה הזאת על בן אדם. בן אדם נמצא עם קבוצה של אנשים, הם נמצאים באיזה טיול, באיזה ג'ונגל או משהו, ומשום מסיבה כזו או אחרת, הבן אדם איבד את הקבוצה, ואז הוא הולך לאיבוד, ונמצא בדרך ושוכח את עצמו ולא יודע שום דבר. וככל שעובר הזמן על האדם הזה, אז הוא נהיה יותר צמא, ויותר רעב, ויותר קשה לו וכו'. והאדם, נדמה לו שהוא מה זה רחוק, כי ככל שעובר הזמן והוא לא מוצא את הקבוצה, אז נדמה לו שהוא רחוק ורחוק ורחוק. ולפעמים מה שקורה זה שיש מצבים שהאדם הוא מתרחק מהקבוצה, אבל הוא מתרחק בצורה כזאת שהוא בכלל התקרב. כי לפעמים האדם הלך לאיבוד, נכון, הלך לאיבוד, אבל מרוב הטעויות שלו הוא עשה כל כך הרבה טעויות שהוא בכלל כבר התקרב חזרה קרוב לקבוצה. אלא מה? בגלל שהוא עייף וצמא ויש לו סחרחורות וכאבי ראש, הוא כבר לא שומע את האנשים שמדברים לידו, אבל הוא ממש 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 קרוב. ולמרות שהוא נדמה לו שהוא רחוק, אומר, אבל אני כבר שבוע שלם מחפש את הקבוצה ולא מצאתי. אף על פי כן, אתה ממש קרוב, אתה לא רחוק בכלל. וכל מה שהוא צריך לעשות זה רק להרים את הראש, והנה הקבוצה, מצאתי אותה. בכלל, למרות שחשבתי שאני רחוק, אני בכלל קרוב. הרעיון הוא שכשבן אדם נגיד נמצא בתוך מערה, והוא מנסה לצאת ממנה, הרבה פעמים הוא חופר וחופר וחופר וחופר, ונדמה לו שהוא מה זה רחוק, אבל לפעמים יכול להיות שאתה עוד טיפה אחת אתה כבר בחוץ. והרעיון הוא שכשבן אדם מחפש את עצמו ומרגיש שהוא הלך לאיבוד ומרגיש אובדן מוחלט ומרגיש שכל העולם נחרב עליו וכו', הוא צריך לדעת שמצד האמת הוא קרוב. ועכשיו נסביר גם כן למה הוא קרוב. כי מצד האמת האושר לא נמצא בשום מקום. אין שום מקום, גן עדן לא נמצא בשום מקום. גן עדן זה איפה שאתה כבר נמצא. זאת אומרת, או שאתה מבין שאתה בגן עדן או שאתה לא מבין שאתה בגן עדן, אבל אין איזה מקום שאם תלך אליו שם זה גן עדן. זאת אומרת, הגיהנום זה לא פה וגן עדן זה שם. זה או שאתה מבין שאתה בגן עדן וטוב לך וטוב לך, או שאתה לא מבין שאתה בגן עדן ואז רע לך. והנושא הוא שהאחדות, מה שאמרנו, הבן אדם מבחינתו הוא נמצא כרחוק מזרח ומערב מהאושר שלו, אבל כפי שכבר הסברנו הרבה פעמים, מצד האמת גם מזרח ומערב נמצאים באותו מקום. כי מזרח ומערב, למרות שאדם אומר זה ימין וזה שמאל, אף על פי כן, מצד האמת, מצד פרספקטיבה עמוקה של המציאות, גם צד ימין וגם צד שמאל נמצאים בכלל באותו מקום. וכל המקומות כולם נמצאים באותו מקום. והרעיון הוא שמצד האחדות של המציאות, האושר שלך נמצא כבר כאן כרגע, כי האושר הוא לא תלוי בשום דבר. המזל הגדול של האדם, יש לאדם מזל מאוד גדול. המזל הוא זה שהאושר לא תלוי בשום דבר. כי אם האושר, מצד אחד האדם נדפק, למה האדם נדפק? כי לא משנה מה הוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר, כי האושר לא תלוי בשום דבר. ולא משנה מה שיהיה לאדם, הוא אף פעם לא יהיה מאושר, כי האושר לא תלוי בשום דבר. אין שום דבר, אין אפילו דבר אחד בעולם שאם האדם ירכוש אותו, שאם יהיה את זה לאדם, אז הוא יהיה מאושר. אין אפילו מציאות אחת בעולם שאם היא תהיה, האדם יהיה מאושר. כל מציאות ומציאות בעולם, אם היא תהיה, תמיד האדם יגיד, כן, אבל אני רוצה משהו אחר, או אני רוצה עוד משהו, אני רוצה פחות משהו, תמיד יהיה, האדם לא אף לא יהיה מאושר בשלמות. אבל מצד שני, הבשורה הטובה בזה היא שהאושר זמין כאן לעכשיו, כי האושר
הוא לא תלוי במה יש לך, הוא תלוי במה הבנת, באיך אתה חווה את מה שיש לך. ומאחר שהוא לא תלוי במה יש לך, לכן לא משנה מה יהיה לך, אתה אף פעם לא תהיה מאושר. אבל מצד שני, מאחר שהוא לא תלוי במה יש לך, לכן לא משנה מה יש לך, אתה תמיד יכול להיות מאושר. כי מצד האמת האמיתית, עושר זה סוג של קבלת המציאות בשלמות. וברגע שבן אדם מקבל את המציאות בשלמות, אז לא משנה מה יש לו, מה אין לו, טוב לו. כי העושר הוא לא משנה מה יש לך. יכול להיות לך הכל, אם אתה לא רוצה את זה, זה לא עזר לך. ויכול להיות שאין לך כלום, אם אתה רוצה את זה, אז אתה לא צריך שום דבר מעבר. ומאחר שהעושר תלוי, ובן אדם אומר, כן, אבל אני חייב את זה ואת זה, ואני חייב את זה ואת זה, ואיך אני יכול להשתחרר מהרצונות שלי? התשובה היא פשוטה. בן אדם, אמרתי את זה מספר פעמים, נגיד את זה עוד פעם, בן אדם שרוצה להרגיש טוב, כל מה שהוא צריך לעשות זה דבר מאוד פשוט, לשאול את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה. יותר פשוט. בן אדם מרגיש רע. נגיד, בוא ניקח את הדוגמה, בן אדם חולה. בן אדם חולה מרגיש רע. אוקיי, בן אדם רוצה, אני אומר עכשיו, אם תעשה פעולה מסוימת, תרגיש טוב למרות שאתה חולה. מה הפעולה? איפה הפעולה? מאוד פשוט. תשאל את עצמך, אוקיי, אני חולה ואני מרגיש רע. למה אני מרגיש רע? האם בגלל שאני חולה, או בגלל שלא מתאים לי שאני חולה? אני רע לי לא בגלל שאני חולה, רע לי בגלל שאני לא רוצה להיות חולה. אם הייתי רוצה להיות חולה, ילדים לדוגמה, הוא אומר, איזה כיף לי עכשיו שאני חולה, אז הנה אני מקבל פטור מהבית ספר, או נגיד בצבא, עכשיו אני חולה, אני יכול לקבל שחרור. זאת אומרת שלפעמים אדם כן רוצה להיות חולה, אדם שמח, וואי איזה כיף, עכשיו אני חולה, עכשיו יש לי חופש. אולי הוא לא רוצה את החולה, הוא רוצה את החופש, זה משהו אחר, אבל לפעמים אדם כן רוצה להיות חולה. הרעיון הוא שהסבל לא נוצר מזה שאתה חולה או בריא, הסבל נוצר מזה שאתה לא רוצה להיות חולה. ובן אדם אומר, כן, אבל מה, וכי אני רוצה להיות חולה? אז אני לא אומר שבן אדם צריך להיות חולה. אני אומר שאם אתה כבר חולה, יש דרך מאוד מהירה ופשוטה, שעובדת ב-100% ואין אפשרות שהיא לא תעבוד, לגרום לכך שתרצה את זה שאתה חולה. יותר פשוט מה שזה נדמה. פשוט תשאל את עצמך, למה אני רוצה להיות בריא? למה אני לא רוצה להיות חולה? אוקיי, למה אני רוצה להיות בריא? כי אני רוצה לחיות, כי אני רוצה... ולמה אני רוצה? מאיזה סיבה? כי ככה וככה, מה זאת אומרת? כי ככה וככה, כן, ולמה אני רוצה את זה ולא רוצה אחרת? ולמה אני רוצה את זה ולא רוצה אחרת? בן אדם שמספיק פעמים ישאל את עצמו למה אני רוצה ככה ולא אחרת, הוא יגיע למצב שוואלה, באמת זה לא משנה, ככה או ככה, זה לא משנה בכלל, זה הכל אחד בכלל, זה הכל טוב באותו מידה. וזה דבר שהוא ודאי, שהוא עובד תמיד. בן אדם שרע לו, יש דרך ממש פשוטה לברוח מכל רע בעולם. פשוט תשאל את עצמך מספיק פעיל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? הרע נוצר לא בגלל מה שיש לך, בגלל שאתה לא רוצה את מה שיש לך, או שאתה רוצה משהו אחר. ואם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמי, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, על ידי זה הוא יגיע להשתלבות של הרצון, ואז יהיה לו טוב תמיד. בעצם, מה שבעצם אנחנו באים להגיד, זה לגבי הנושא של החיפוש העצמי, שבן אדם נדמה לו שהוא הולך לאיבוד, ונדמה לו שהוא רחוק, ונדמה לו שהוא הלך לאיבוד, אבל המזל הגדול הוא שהאושר שלך, נכון, הוא רחוק ממך, אני יותר מזה, אם נדמה לך שהאושר שלך רחוק ממך, אני אומר לך שהוא יותר רחוק ממה שנדמה לך, כי לעולם לא תוכל להיות מאושר. בן אדם אומר, מה אני יכול לעשות כדי להיות מאושר? ואני אומר, שום דבר לא יעזור לך כדי להיות מאושר, כי כל מה שלא תעשה, אתה תמיד תחווה שחסר לך משהו. זאת אומרת, הוא יותר רחוק ממך מאשר מזרח רחוק ממערב, כי אין מציאות כזאת, כי מזרח ומערב עוד אולי אפשר לחבר ביניהם. אבל לאושר אין אפשרות שתהיה מאושר, כי לא משנה מה יהיה לך, אתה אף פעם לא תהיה מאושר. אבל הבשורה הטובה היא שיש דבר אחד שבו תלוי האושר, בהבנה. אם תבין את המציאות, אם תבין למה הדברים קורים, למה אתה רוצה מה שאתה רוצה, האם באמת זה טוב וזה רע, האם באמת ככה או ככה, אם בן אדם יבין את הדברים האלה, במילה הוא יהיה מאושר. והאושר קרוב לאדם יותר מה שנדמה לו, ואני אחדד עוד יותר, כי גם הרע, גם הוא עצמו טוב, גם זה שאתה מרגיש רע ולא מאושר, גם בזה יש דבר טוב. אחרי שבן אדם יקבל שכל, הוא יבין מה טוב בכך שהוא לא מאושר. הוא יבין מה טוב בכך שהוא לא מבין מה טוב. והנושא פשוט, בן אדם פשוט צריך להתבונן ובכל דבר לחפש את האמת ולשאול את עצמו מה האמת, האם הדבר הזה הוא טוב, האם הדבר הזה הוא רע, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, מה האמת, מה קורה כאן, מה המשמעות שלי, למה אני חי, מה התכלית. בן אדם שעשה את הדברים על מספיק טוב, הוא יגלה שהאושר לא רק שהוא נמצא כאן ועכשיו, אלא שהוא גם היה כאן מאז ומעולם, והוא גם יהיה כאן מעכשיו ולעתיד. ושיהיה לכולם המשך יום טוב, כי כולם קרובים יותר מתמיד. תודה.